ברשות מוריי ורבותיי, ברשות הרב ביגון, שאנחנו זוכרים את עצמנו עוד בישיבה במרכז הרב, מסתכלים עליו ואומרים, כזה ראה וקדש. לוקח את התורה הגדולה והופך אותה למעיין המתגבר ולנהר שאינו פוסק, שהרבה שותים ממנו ו... עוד ינבון בסבא, דשני ורננים יהיו. אמן! להגיד כי ישר השם צורי ולא עוולת בו. הוא על הילדים, על התלמידים, עליכם, על כל בני בתיכם, אמן ואמן. הרב אמר שאני אקח, אני ענה על התשובות, אבל לפני כן איזה דבר תורה קצר. אז... הבוקר בשחרית, כמה פעמים הזכרנו את יציאת מצרים? כמה פעמים מזכירים, איפה מזכירים בתפילת שחרית את יציאת מצרים? שירת הים ו... מה? בברכה אחמה של קריאת שמה ו... בתפילין, ברכת תפילין. יש עוד מקום. פרשת ציצית. יש עוד שיר של יום חמישי גם כי אנחנו מזכירים. עדות ביוסף צמור, בצדה בארץ מצרים. שפת ידעתי ישמע, וכולי, אסירות עם מסבל שכמו. אבל באמת, נגיד בתפילת 18, אין אזכור ליציאת מצרים. יש, כמו שאמרתם, שלוש מקומות מרכזיים, חוץ מ... שיר של יום חמישי, יש פרשת יציאת והברכה האחרונה של קריאת שמע, ששם ממוקדת האמירה של יציאת מצרים, באיזה הקשר? באיזה הקשר אנחנו מזכירים את יציאת מצרים? ההזכרה היא בהקשר העתיד, בשירת הים, אנחנו מזכירים את זה בהקשר העתיד. השם ימלוך עולם ועד, עם התרגום, ועם המשמעות של כי להשם המלוכה, ומשל בגויים, ועלו משים בהר ציון, לשפוט את הרסיו, אותה נבואה שנאמרה על ידי כל כלל ישראל בשירת הים, אתה אומר, קח אותה אל העתיד. פרשת ויומר, אנחנו מזכירים את התכלית של יציאת מצרים. למה השם הוציא אותנו ממצרים? כדי שתשרה לנו שכינה להיות לך לאלוקים. אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, בשביל מה? כדי שאנחנו נהיה תמיד בקשר. לא יצאתם ממצרים, השתחררתם מפרעה, חלאס, שלום. אלא, יצאתם ממצרים כדי שתשרה עליכם שכינה, כדי שהקדוש ברוך הוא יהיה מחובר עליכם ואתם תהיו מחוברים אליו. לכן מתן תורה הוא חלק מיציאת מצרים. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדונו את האלוקים על ההר הזה. אז זה בפרשת ויומר. בפרשת ברכה האחרונה של קריאת שמע, אמת ויציב או אמת ואמונה, הגמרא אומרת שכל מי שלא אמר אמת ויציב ואמת אמונה לא יצא ידי חובה. וכל הפוסקים שואלים איך לא יצא, למה לא יצא? מה בכי זה מצוות עשה מן התורה? לומר את שתי הפרשיות האלה? אבל מה עסוקות שתי הפרשיות האלה? של אמת ויציב ואמת אמונה? דבר מאוד מעניין. תסתכלו רגע בסידור, תפתחו. בינתיים אני אגיד שברך שהכל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. תקראו באמת יציב, שידור. אז תראו דבר מאוד משמעותי, שכל הדיבור של הברכה הזאת, תסתכלו רגע בפנים.
הוא בא לומר שכגואל ראשון כך גואל אחרון. כל הברכה הזאת היא עסוקה רק בזה. כן? אמת, אלוהי עולם מלכנו. לא רק של רגע אחד בהיסטוריה, של יציאת מצרים. לדור ודור הוא קיים, הוא שמו קיים. כסאו נכון, ומלכותו ואמונתו, לעד קיימת. מה שהתברר שהקדוש ברוך הוא מולך ולא פרעו, או פרעו מלכותו מוגבלת, ומלכות השם היא מלכות כל עולמים, זה לא היה רק רגע אחד, זה לעד קיימת. תמיד זה כך. דבריו חיים וקיימים ונאמנים לעד, ונחמדים לעד, זה תמיד. כל הברכה הזאת היא ברכה שעניינה לבוא לומר, וכל הזכרת יציאת מצרים, אמת אם מצרים גאלתה, אנחנו אומרים בהמשך הפרשה, אבל פה אומרים, מלכנו, מלך אבותינו, גואלנו, גואל אבותינו. זאת אומרת, זה לא רק אירוע שהיה פעם אחת בהיסטוריה, אלא זה אירוע מתמשך לכל אורך ההיסטוריה. אז שלושת הפעמים שאנחנו בהם מזכירים מדי יום את יציאת מצרים, הם כולם במתווה ההמשכיות. לא במתווה הזיכרון על מה שהיה, כאילו זיכרון היסטורי, אלא מה זה אומר לי, איך זה מתבטא אצלי בתפילה שלי, איך זה מתבטא בחיים שלי, בקדושה של החיים שלי, איך זה מתבטא בהסתכלות שיש לי על המאורעות שקורות איתנו כאן היום. ואלה הברכות שגם של קריאת שמע של שחרית וגם קריאת שמע של ערבית של אמת ואמונה, הן מדברות על זה ועל הגאולה העתידית, כן? שזה הברכה האחרונה של השכיבנו וכו'. למה הזכרנו את זה? כי מאוד חשוב לאדם לדעת שכשהוא מספר את הסיפור של ליל הסדר, הוא מספר אותו על עבר, על הווה ועל עתיד. לא רק על עבר. אשר גאלנו וגאל את אבותינו. מאוד משמעותי להדגיש את הגאולה שלנו, וראיתי שיחה של האדמו"ר מחב"ד, בכ"ו ניסן תשנ"א, שהוא כותב שצריכים לספר בליל הסדר את הניסים שהשם עושה לנו איתנו היום. לפי דבריו צריך להוסיף תוספת להגדה. חוברת, לא ראיתי שחב"ד הוציאו דבר כזה, אבל אולי פה במכון מאיר הוציאו. ספר הנבואה. ספר הנבואה, אבל זה לא כתוב, כן. אבל זה לא כתוב, נכון, ספר הנבואה זה עניינו, אבל זה לא כתוב באופן של אגדה. צריך לספר, הוא אומר, אתם מספרים על יציאת מצרים, תספרו על יציאת יהודי רוסיה. אתם מדברים על המכה מצרים בבחוריהם, הוא אומר להם, תדברו על זה שהאמריקאים היכו את סדאם חוסיין. במה זה שונה? במה זה שונה? אתה אומר בהגדה למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה, לנו, לנו. תדבר על מה שקרה לנו. אל תדבר רק על מה שקרה אז. גואלנו, גואל אבותינו, מלכנו, מלך אבותינו. יש פה בחינה שהיא לא רק של פעם, של היה, שגם של הווה. וחלק מהסיפור שאתה מספר לילדים שלך על יציאת מצרים, תספר על מה שקורה בהווה, ויש לנו כל כך הרבה מה לספר. זה אם הם היו צריכים שרבותינו הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית, לנו אפשר לספר את כל שבעת ימי פסח, נספר סיפורים על מה שקרה לאבותינו ולנו לא יספיק. אבל זה מאוד משמעותי שאדם חייב לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים. אז מה שראינו כאן בתפילה, שזה לא רק בליל הסדר אדם חייב לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, אלא גם בכל יום חול. כל יום חול שאתה מזכיר את יציאת מצרים, אתה מזכיר אותה בהקשר שלך. לא רק בהקשר של מה שהיה. אותו דבר גם בשבת.
למה אנחנו שומרים שבת? אז תסתכלו בפרשת ואתחנן, יש פה רגע חומש, אז תראו את, את הפסוק, שהפסוק מדבר על מצוות שמירת שבת בהקשר של למען תזכור את יום שהתחלה מארת מצרים. אז גם שם זה מוזכר באופן של כאילו הוא יצא ממצרים, כן? לנו לא בסיפור על היסטורי שככה היה פעם בעבר, אלא ככה בהווה. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, ויוציאך השם אלוקיך משם, ביד חזקה ובזרוע נטויה, על כן ציווך השם אלוקיך לעשות את יום השבת. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, זה מדבר עליך. זה הפסוק שממנו הרמב״ם לומד את חייו אדם וכו'. כן? זה שבת. גם בשבת אתה אמור לזכור את שבת שהיא זכר ליציאת מצרים בממד של הווה, לא בממד של עבר. במה זה מתבטא? יש כמה דברים, אבל אני רוצה להציע לפניכם פירוש אחד. לפי דעתי הוא אחד הפירושים, פירוש עכשווי מה שנקרא. יש, אם אתם מסתכלים על היסטוריה של ימי העולם, נגיד את זה, מבריאת העולם, או מתי שתרצו, בכל נקודה שתבחרו, ועד ימינו, אז תוכלו לראות תהליך מאוד מעניין, שבו העולם מתחיל באיזשהו סוג של שיעבוד מאוד גדול. ניקח דוגמה את מגדל בבל, שכולם מכונסים במקום אחד בבקעה אחת בארץ שנער, וכולם נשלטים על ידי שלטון מרכזי, האח הגדול כזה, או מצרים, בית עבדים, למצב שבו השלטון המרכזי משתחרר. וזה לא במקרה, כיוון שאנשים מתבגרים יותר. אז גם היום יש סוג של שלטון מרכזי, אבל מה שנקרא, פחות. קוראים לזה דמוקרטיה, קוראים לזה סוג של הפרדת רשויות, בחירות, כל מיני מערכות שהן מרסנות את כוח השלטון. אבל אם אתם מסתכלים היסטורית, אתם רואים שזה דבר שהולך ופוחת. זאת אומרת, כוח השלטון הולך ופוחת, כי כוח החיות האישי של בן אדם הולך ועולה. אדם מבין, אני לא נוסע, לא יכול לנסוע במהירות גבוהה, לא בגלל השוטר, בגלל זה לא בסדר. לא, זה לא נכון. זה לא, אני לא גונב, לא בגלל שיש שוטר, כי זה לא נכון. אני לא עושה כל שאר הפשעים מחמת מוסר אישי. אז כבר, אוקיי, אפשר להוריד את רמת הפיקוח עליך. אבל במצב שבו העולם הוא ילדותי, בתחילת ימיו, פראי, אכזרי, חייב שלטון תקיף, וסוג של שלטון יתר. אנחנו בתהליך של יציאה ממצרים בית עבדים. העולם הוא פחות משעבד, פחות עבדים יש בעולם. העבדות הייתה ואיננה. יצאנו מבית עבדים. העולם יצא מבית עבדים. העולם יצא משלטון עריצות של פרעו, שיכול לצוות על כל הבן העוד הערות השליחו. או כל ציווי אחר שהוא ציווי דרקוני כזה. היום זה כבר, אתה לא יכול אפילו לשמוע דבר כזה. אתה לא מאמין שדבר כזה היה בכלל בהיסטוריה. לא יכול להיות. ברוך השם שאנחנו ככה חושבים שלא יכול להיות. אבל היו שלטונות שככה התנהלו. שמי שגונב, חותכים לו את היד. היום זה נשמע הזוי. שמי שגונב, תולים אותו. ככה היה באירופה. אבל המתפקח. יש תהליך של יציאה מתמדת מהשעבוד של מצרים. יציאה מתמדת מהאילות של מצרים.
יציאה מתמדת מהנהנתנות יתר של מצרים. שמלך, שעם שלם צריך לעבוד בשביל מלך אחד. לבנות לו בית קבורה, פירמידה, שעולה טריליונים. העולם יצא מההזיה הזאת. יצא. וזה בתהליך, לא דבר שקרה נקודתית בהיסטוריה. קרה נקודתית ביציאת מצרים, אבל ממשם זה כל הזמן קורה. וכל אחד הוא חלק מהתהליך הזה של יציאה ממצרים בית עבדים. האמת הייתי רוצה מאוד להמשיך, אבל השאלות שלכם יותר חשובות. אז אני, ברשותכם, כיצד מכשירים תנור פירוליטי לפסח? יש בזה שתי שיטות. יש מה שנקרא לכתחילה ויש בדיעבד. בפשט, תנור פירוליטי, די בעבודה שאתה מחמם אותו אל המקסימום, כבו לא כך פולטו, ובזו המכשיר. יש מהדרים ואומרים, שלעצמך לכתחילה אתה לא יכול ככה לעשות, כי צריך ליבון חמור. ולכן, כל עוד אין ליבון חמור, אז זה לא מועיל. למה אני אומר לעצמך? כי אם אתה באת והתארחת אצל מישהו במשפחה, אצל אורח, אצל חבר, שמישהו שהכשיר באופן הזה, האוכל לא נאסר. אני כתחילה השאלה אם אתה יכול להשתמש או לא להשתמש, הבאת לפניכם שתי דעות. מתארח המקפיד על עצמו באכילת מצה שמורה וכנל, קמח מצה שמורה, בכלל חומרות שאדם נוהג בהם מתארח, כיצד עליו ינהוג בינהוג לפגוע בעל הבית. אז כל מי שיסתכל בספר הלכות של הרב, עליו של הרב אליהו עליו השלום, ההלכה הראשונה שהוא כותב שמה, זה חומרות בפסח. הוא אומר, קודם כל, כל חומרה תבוא עליה ברכה. אל תלגלג על שום חומרה. תראה אנשים, מי שנוהג חומרה, אל תצחק עליו. תבוא עליו ברכה. גם אם זה חומרה שמקורה בהנהגה של פעם, והיום אין לה רלוונטיות, אם אדם מהדר להתרחק מחמץ לפסח, תבוא לברכה. אם אתה רוצה לקבל על עצמך, כל דבר שתקבל על עצמך, תמיד תגיד, מהיום עד 120, לא מקבל שום דבר בנדר. כל דבר בלי נדר. למה? אולי יום אחד לא תרצה. למה לך להעמיס על עצמך חומרות? שניים, אולי פעם תטעה. אם אתה מקבל את זה כנדר, אז זה כמו... אז גם אם זה קשר לפסח, ואתה אמרת, אני מחשיב את הקוסטה כמו חמץ, אז ברגע שאתה שתית אותה, אתה עשית איסור. זה כמו... שבי הנפש חתיך די איסור. לכן, אומר הרב אליהו, כל מה שאתה מקבל על עצמך, מהיום עד 120, אף פעם לא בנדר. תמיד אני אומר את זה, יש לי הנהגה טובה. אתה לא רוצה בשבת לטלטל? תגיד, לא בא לי לטלטל. אני היום רוצה לנהוג כדעת המחמירים. תבוא לך ברכה. אתה רוצה לא להשתמש בפירוליטי בפסח? תגיד, אני... בבית שלי ככה. אדם רוצה להחמיר במצה שמורה? אותו דבר. ואז, אם אתה מגיע למקום שלא אוכלים במצה שמורה כל הפסח, לא תפגע בהם. בשביל מה לפגוע בהם? לא רוצה, תאכל, לא רוצה, אל תאכל. יש לך מרק עם קני דלח שעשוי משרויה וממצה לא שמורה, תשתה את המרק, אל תאכל את הקני דלח. לא תרצוי, אל תשתה מרק, רק שלא ייפגעו. כלים שאינם טבולים אצל ההורים, זו שאלה שכל שנה שואלים. הוא בא לתשובה כל הזמן. עצה טובה ששמעתי מהרב, אומר החכם עיניו בראשו, זה עצה פעם לחיים, אל תבוא בערב פסח, שעתיים לפני פסח, תבוא יום קודם, תיקח את כל הכלים, למקווה, תטבול אותם, תחזיר אותם, פעם, שנה הבאה לא תהיה שאלות, או יבואו מאחרים. זה הדרך הכי פשוטה, למה זה צריך קולות, למה זה... במקרה שלא עשית את זה,
אז כלי פלסטיק לא צריכים טבילה, כלים חד פעמים לא צריכים טבילה, כלי נייר לא צריכים טבילה, אז תשתמש בכלים מהסוג הזה. זו השיטה הכי פשוטה. יש עוד שיטה, כן? מותר להטביל בלי רשות ההורים? הבנתי. אתה לא צריך להגיד להם שאתה תובל אותם. אתה אומר לאמא, אני יכול לקחת את הכלים ולשטוף אותם? לחבר אותך, שטוף את הכל. אתה לא צריך להסביר לה מה אתה הולך לעשות. אבל אם היא שברת, שלם. אבל אין חובה לספר להם. ולבד שיהיה ברשות. אם אני לוקח את הכלים, אני מחזיר לך אותם. משהו כזה. כן. שאלה הבאה. כיצד על למידי תיכון לנהוג בניקוי וסידור חדרי הפנימיה לפני הפסח? זה פשוט מאוד. חובת שמירת פסח וחובת לא ייראה, בל ייראה או בל יימצא, היא גם על אנשים נשואים וגם על רווקים. אין שום הבדל. ולכן, כל תלמיד תיכון או תלמידת תיכון, או כל אדם המשרד שלו, צריך לנקות את המקום שהוא נמצא בו, שלא יהיה בו חמץ בפועל. זה נכון שנשים מקפידות ומהדרות ותבוא עליהן ברכה שאפילו פרור חמץ לא יהיה. וככה טוב שזה, וככה טוב שעושים. וכתוב שהריזל אומר שמי שנשאר, נזהר ממשהו חמץ בפסח, אז הוא זוכה וינצל מיצר רע, ונשים מהדרות בזה. אבל אם אתה כאילו במהר, אין לך זמן, או אתה רוצה לנקות את החדר שלך, לפחות תדאג שלא יהיה שם פסק זמן, ולא יהיה שם חתיכת ופלה או ביסקוויטים, את החמץ ממש תוציא משם. מה? אז זה מחלוקת, יש אומרים שאם אתה עושה את זה בלילה קודם, אתה יכול עם ברכה, אנחנו נוהגים בלי ברכה, רק בליל פסח עם ברכה, רק בליל בדיקת חמץ עם ברכה. לחיצת ידיים וחיבוק לאחיות ודודות. שאלות. הכלל בזה, שני כללים יש בזה. אתה לוחץ לה יד, היא לוחצת לך יד. זה שני דברים שונים. אתה מחבק אותה, היא מחבקת אותך. אז אם באה לך דודה, אהלן, תח! אל תזמין משטרה. תנסה להיחלץ ככה, באלגנטיות. אתה, אל תחבק אותה, כן? לחיצת יד, אם זה אחיות אפשר. דודות לא. כן. בסדר? אני עונה ככה בקיצור, כי יש פה הרבה. אפשר להרחיב, כל שאלה פה שיעור כלולי. האם צריך לתת מעשר ממלגת לימודים. מלגת לימודים זה כסף שנועד לייעוד מוגדר. לצורך זה שתוכל להתקיים. אז מזה לא צריכים לתת מעשר. מעשר נותנים מדבר שהוא אובר, תוספת. אדם עובד, יש לו פרנסה, מזה נותן מעשר. מה שנותנים לך, לך תקנה בזה לחם, לך תקנה בזה חלב, לך תקנה בזה, לא צריך להפריש מזה המעשר. מלגת לימודים, אלא אם כן המלגה הזאת היא בשבילך תוספת. זאת אומרת, אתה באמת יש לך כסף. וזכית בנוסף לכסף גם במלגת לימודים, אז הכסף הזה הוא לא לצורך פרנסה, אלא הכסף הזה לצורך חיסכון, לצורך פינוקים. אז ממנו אתה כן אמור לתת מעשר, או אפילו אולי חומש, אם יש לך עודפים. אגב, אם אתם נותנים כבר תרומה, אז תתנו למכון מאיר. לא בגלל שאני עוסקת לרב ביגון פרסומת, אלא כי הכלל הוא עניי עירך קודמים. זאת אומרת, אדם שחצת, אדם נותן צדקה, עדיף שהוא ייתן למקום שממנו הוא קיבל. אז ככה נגבי כל מקום, מקום, מקום. מה זה אני אריחה קודמים?
לפני שאתה תורם לאיזה מוסד שאתה לא מכיר אותו בכלל, באו אליך ואמרו, יתנו לך עולם הבא, יתנו לך חלקים בגן עדן, תיוושע מכל הצרות, הבטחות, מפה ועד הודעה החדשה. עזוב, תן למקום שאתה יודע שעובדים, זאת אומרת, תן למקום שזה עניי עירך. תן למקום שאתה, שזה שונה בכסף ציבורי. בכסף ציבורי אתה לא נותן קודם כל לקרובים לך. אבל בכסף פרטי שאתה נותן מעשר, עדיף תיתן למקום ששתית ממנו. מה אומרים אם כבר עשיתי זימון ואני שומע זימון משולחן אחר? אז אתה יכול לענות. בזימון יש שני חלקים. יש שם השם ברוך מתי ועולם, ויש ברוך שאכלנו משולי אותו ואוכן. אז יש שם השם ברוך מתי ועולם, זה תוספת, זה לא עיקר הזימון. עיקר הזימון זה הקטע השני. אז אם כבר אכלת, אז אתה לא אומר כמו כולם, ברוך שאכלנו משולי אותו ואוכן, כבר אכלת וכבר בירכת. אתה אומר, בושת לו. מה זה בושת לו? ראשי תיבות. ברוך ומבורך שמו תמיד לעולם ועד. אם אתה לא יודע, בושת לו. מה, אתה לא יודע מה אומרים? בושת לו. בושת לו. אני לא אתבייש. ברוך ומבורך שמו תמיד לעולם ועד. בסדר? ראשי תיבות. מה עושים אחרי פסח אם באים להורים ולא מכרו חמץ? יש לך שתי פתרונות. קודם כל, אתה יכול למכור את החמץ שלהם. ברשותם, כמובן. אמא, אתה רוצה למכור את החמץ? בסדר, תודה. מכרת את החמץ, כן? למכור את החמץ, לא צריך קניין, לא צריך כלום. די שהיא ממנה אותך שליח למכור את החמץ מבחינתה. זה צד א'. ואם לא עשית את זה, ולא מכרו את החמץ, אז תלוי כמה זמן מדובר. יש דברים שהם נשארים, יש דברים שלא נשארים. זאת אומרת, אם אתה בא יום אחרי פסח ויש לחמניות, אלה לחמניות שוודאי נקנו יום אחרי פסח, נכון? אבל אם יש לך יטריות, הם בטח היו לפני פסח. אז זמן קצר אחרי פסח, אתה תלוי מה אתה אוכל. אבל אם כבר עבר שבוע שיש סיכוי, לא ודאי, שיש סיכוי שזה יתחלף, אין צורך יותר. למה? מכיוון שחמץ שעבר לו הפסח, זה לא דין דאורייתא, זה דרבנן, והם אמרו והם אמרו. הם אמרו שכשעובר זמן שבדרך הזה מתחלף, אתה לא צריך לבדוק על כל מוצר ומוצר ודאי מתי יתחלף, אלא אם יש סבירות שיתחלף, זה מספיק. בוודאי כשמדובר בהורים, כשמדובר בבעלי תשובה, שמאוד צריך להיזהר שאנחנו לא נפגע בהם. אז כל דבר במסגרת ההלכה שלא פוגע בהם, צריך לשים אליו לב. לפני כמה שנים נתתי פה שיעור, אני זוכר, איך מתנהלים בעלי תשובה מול הורים שלא כל כך שוברים כשרות. אם אתם זוכרים את השיעור הזה, אז בגדול היה שם שלושה חלקים. הורים שממש אוכלים לא כשר, בשר וחלב ודבר אחר. הורים שלא אוכלים לא כשר, אבל מערבבים כלים בשר וחלב ושלים באותם סירים, והורים שבגדול שומעים כשרות. אבל לא מקפידים על ירקות חסלת וכן שאר דברים מהסוג הזה, או מעשרות, או כל מיני חומות של החולים. זה שלוש רמות, ולכל אחד מהם היחס הוא יחס שונה. יעידו בפניכם הרב ביגון, וכל הרמים פה בישיבה, שהרב אליהו עליו השלום היה מהדר אלף הידורים כדי שחלילה לא נפגע בהורים. כמה הידורים, כמה תצדקה, כמה תשובות, כמה פתרונות, אפשר לכתוב, אני חושב, לא? ספר שלם הרב. כן, היה פה והדריך אתכם פה איך חוזרים בתשובה בלי שההורים יגידו, חבל שהבן שלי חזר בתשובה. שיגידו, אוח, איזה כיף שהבן שלי חזר בתשובה. זה כאילו, הרבה הלכות הרב לימד, כי כך צריך באמת לקרוא. אשרי, פלוני שלמד תורה,
ישראל אשר בך יתפאר. טוב, דף אחד גמרתי, ואני רואה שיש לי עוד כמה דקות. האם יהודי שהתגייר שבחר לנהוג על פי מנהגי האשכנז? האם מאחר שאין לו מנהג ומסורת, האם מותר לאכול קטניות לפסח כמו האשכנזים? הכלל הוא שכשאדם מתגייר, זה לא משנה איפה הוא נולד. זאת אומרת, אם הוא מתגייר, הוא נולד באירופה. הוא לא חייב להיות כמו האשכנזי, ואם הוא נולד במרוקו, הוא לא חייב להיות כמו המרוקאי. הוא הכי טוב בשבילו, שיגיד, אני עכשיו מקבל לעצמי את ההלכה כמות שהיא, עכשיו אני מתאים לי ללכת עם גרטל, לך עם גרטל. חב"ד, לך תהיה עם חב"ד. מזרוחניק, מה שבא לך? איזה, תבחר לך עכשיו, עד שתראה לאיפה נפשך נוטה. אבל כמו שאמרנו בתחילה, אל תקבל על עצמך את החומרות האלה, או את החומרות האלה, או את החומרות של הספרדים, של אשכנזים, או של תימנים, או של כל אחד אחר. חכה, תראה מי תהיה אשתך, חכה. תראה את המקום שבו אתה, משם חצובה נשמתך. כתוב שגרים עמדו על הר סיני. אז באיזה מקום הם עמדו? באיזה שבט הם עמדו? באיזה מקום? ליד מי? תרגיש את המקום המתאים לך. זה גם לגבי נוסח תפילה וגם לכל דבר אחר. באופן כללי, אם אדם כבר קיבל על עצמו מנהגי אשכנז, אז כמו כל מנהגי אשכנז, זה כולל בתוכו גם קטניות. זה תלוי, אפשר גם לעשות התרת, בחיים אפשר לעשות גם התרת נדרים. בקרב העדה האתיופית, מאכלים חמוצים כמו אשל נחשבו חמץ. האם זה מחייב אותנו כמו קטניות לאשכנזים? אז אני יכול להוסיף לכם עוד כמה מנהגים נחמדים. אני זוכר שהרב אליהו היה אוכל סוכר עם קוביות. שאלנו אותו, אבא, למה אתה אוכל עם קוביות סוכר? הוא אומר, זה המנהג. לא היינו אוכלים סוכר עם כפית, פרורים. למה? כי פעם היו עושים סוכר, היו עושים, סוחטים את הקנה סוכר, את המוהל שיוצא מהם מבשלים, היה יוצא מזה, עד שהיה מתייבש, נהיה סוכר לבן כזה. או חום. והעובדים שהיו עובדים שם, הכי קל, באים ועם פיתה מהבית, יבש, רח, טובלים בזה, ברוטב, וגמרנו, יש לך אוכל הכי טעים בעולם. חם וטעים, לא צריך אפילו טוסט. אבל זה נהיה חמץ. ולכן הם היו קונים סוכר מיוחד כזה, שהוא לא היו, לא היו מטבילים שם את הלחם בטוב. אבל זה פעם, היום אין דבר כזה. נפעל סוכר, מי יטביל את הלחם שלו בתוך היורה הרותחת? אין מצב. אבל מנהג, מנהג. הוא אמר, אני ככה נוהג, אתם לא חייבים, וגם אני עצמי, זה רק אני עושה כדי לשמור מנהג אבותיי, זה לא שזה מחייב אתכם או משהו. לא כל מנהג מחייב את הדורות שאחריו. קטניות זה תקנה שהתקבלה ולכן היא מחייבת. ואדם לא יכול להגיד, אני משתחרר ממנה. חוץ למקרים מיוחדים, נגד אישה התחתנה, אשכנזייה, עם בעל ספרדי, היא לא חייבת לשמור קטניות. אבל לפעמים זה קורה הפוך, למשל אני אשתי אשכנזייה. התחתנו, אמרתי להם, היום אורז, אמרתי, אורז, קטניות, קטניות. 30 שנה לא אכלתי אורז בפסח. הייתי רוצה אורז, הייתי צריך ללכת להורים שלי. אמרתי, כאן מותר, אני חייבת לאכול לעשות אורז, לא חייבת. קשה לה לאכול לעשות אורז. נפשית. בסדר. שתדר, חי, אתם רואים. זאת אומרת, יש כאלה שהתרגלו להם מנהג מסוים, לבריאות. אבל בקיצור, אין תקנה לגבי אשל או לגבי חומוס. יש כאלה שלא אוכלים חומוס, יש כאלה שלא אוכלים חומץ. פעם מישהו בא לרב, אמר לו, הרב, אצלנו המנהג שלא אוכלים זיתים בפסח. זיתים? אמרו לו, למה זיתים? מכירים את הסיפור? לא. אז הוא אמר, לא. הוא אמר, כתוב בגמרא, זיתים משככים. שמן זית מזכיר, נכון? בפסח מה המצווה? לזכור. אז בפסח לא אוכלים זיתים.
לא, זה לא חובה, זה מנהג כזה. אתה רוצה, אל תנהג, לא רוצה, אל תנהג. למה? זה טוב, אם אתה אומר, אני לא אוכל זיתים, כדי לזכור את יציאת מצרים, כל פעם שבא לך לאכול זית, אתה אומר, וואו, יציאת מצרים, אז הנה, בזכות זה אתה נזכר ביציאת מצרים. מה ההגדרה להפסד מרובה של מכירת חמץ? על כלל אני אומר לכם, מוריי ורבותיי, כל הפטנט של מכירת חמץ, לא המציאו אותו בשבילכם. כשתהיו בעלי עסקים גדולים, ולכל אחד פה סופרמרקט, אז נדבר. אז אל תשאלו על המכירת חמץ. מה זה שם? מה המכירת חמץ? לא בשבילכם מכירת חמץ. מכירת חמץ נועדה למי שיש לו חנות, ויש לו סחורה, שהיא מיועדת למכירה, והיא לא בבית שלו. אבל אדם בבית שלו ירגיש, יכין ארון עם חמץ, למה? אם יש לך ארון עם קטניות, ואתה לא אוכל קטניות, לבריאות. אם תירס, אתה לא אוכל תירס, לבריאות. כן? עם דברים שאתה לא רגיל לאכול, בסדר, זה, אתה יכול להשאיר בבית ולמכור או לא למכור. אבל חמץ ממש, בסקוויטים, בשביל מה? לא יכול להשאיר חמץ בבית. אל תשאיר חמץ בבית. אל תשאיר חמץ בבית. זה הכלל. מה נקרא הפסד מרובה? כל אחד לפי רמת ההכנסה שלו. אבל בגדול, הפסד מרובה זה לא צריך להיות הפסד של מיליון דולר. אלא כל הפסד שמפריע לך, שקשה לך בתקציב האישי שלך, אם אתה בחור ישיבה, אז כל שקל חשוב לך. כן. מי שמקפיד לא לאכול קטניות בפסח, כולל תבלינים מסוימים, הוא מתארח אצל הורי אשתו, שאוכלים קטניות. האם מותר לאכול או להימנע? או שבגלל זה יתרחו במיוחד להכין תבשילים שונים עבורנו. ככלל, כתוב במשנה ברורה, שגם מי שמקפיד לא לאכול קטניות, ובישלו בסיר שבישלו בקטניות, זה לא אוסר. יותר מזה, אפילו תבשיל שיש בו קטניות, כן? נניח, יש מרק. במרק יש אפונה. את האפונה עצמה אל תאכל. את המרק אתה יכול לאכול. גם מי שנהג לא לאכול קטניות. לא יודע אם כולם ככה נהגו, רוב בני אדם לא יכולים ככה. כשהייתה מגיעה לנו החותנת שלנו, אז אשתי אמרה, היא לא יכולה לראות אורז. אפילו אם אתה אוכל, היא לא יכולה. האוכל שלה לא עובר לה בגרון. היא לא יכולה לראות. בסדר, לא יכולה, לא יכולה. באנו לכבד את האורחים, לא לסבך את האורחים. אבל ככלל, אם בא לך אורח, אל תביא לו מרק עם אפונה, תגיד, תשתה את המרק בלי האפונה. למרות שמותר, קשה לו לבלוע את זה, אל תיתן לו מה שקשה לו לבלוע. כן? אבל ככלל, כמו שאמרנו, זה הכלל. זאת אומרת, אין צורך בכלים מיוחדים, ואין צורך בתבשילים מיוחדים. את אותו חלק בתבשיל, שהוא קטניות, אותו אל תאכל. זה מעיקר הדין. למעשה, כמו שאמרתי לכם, תתחשב ברגישות של האורח שלך, אל תביא לו דבר שהוא לא נעים לו, שהוא חושב שזה יישום. אותו דבר, ויותר קל מזה, זה מצה שמורה. מצה שמורה זה אפילו לא תקנה. יש את האדם אוכל מצה שמורה כל הפסח, זה הידור על הידור. המצווה על מצה שמורה היא רק בליל הסדר, לא כל השבת. כשאתה אוכל כל הפסח מצה שמורה, תבוא עליך הברכות עד בלי די. אבל זה ודאי עידור שמשמור, הרבה פחות מחייב מאשר קטניות. קטניות זה תקנה. מצה שמורה זה עידור של דורות, עידור טוב, אבל זה לא חיוב. מה הרב חושב על הגבעות ועל מי שמיישב אותם? זה כבר עברנו לשאלות הפוליטיות. כל מי שמיישב את ארץ ישראל, מביא גאולה לעולם. כמובן, צריך לעשות את זה בצורה חכמה ובצורה פיקחית, ולא להתנגש עם השלטונות. אבל כן, כל יישוב ארץ ישראל הוא דבר מאוד מבורך. יש אתה קורא להם נערי גבעות, זה לא הופך אותם פחות חלוצים, ופחות מיישבי הארץ, ובזכותם הארץ נגאלת, הגויים המשתלטים עליה, זה ממש פעולה מאוד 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 מבורכת. באותו קטע שבדרך כלל נוהגים לשייך להם אנרכיזם, זה לא כל כך מדויק, אני
מהיכרות שלי איתם, הם אנשים טובים והכי טובים שאני מכיר. באותו מקום שיש קצת פריצת גבולות, צריך לחזור לתלם. אבל בגדול, כל מי שמיישב את ארץ ישראל, תבוא עליו ברכת עולם מעתה ועד עולם. אמן. האם לומר תיקון חצות גם במחיר של עייפות בזמן הלימוד? והאם מותר להתפלל במניין מאוחר כדי להישאר ערני במהלך הלימוד בגלל תיקון חצות? תיקון חצות זה מאוד חשוב, אבל תפילה בנצח הרבה יותר חשובה. תפילה בערנות ודאי הרבה יותר חשובה. לימוד כמו שצריך ודאי הרבה יותר חשוב. תיקון חצות הוא חשוב. אבל תיקון חצות זה סוג של הידור, חסידות. מנהג שמקורו בקבלה, מאוד חשוב. מאוד חשוב שאדם יהיה שותף בצער השכינה, דהיינו, אכפת לו מגאולתם של ישראל, לא רק אכפת לו מהעולם הבא שלו, אכפת לו שיבנה בית מקדש, שתתבנה ירושלים, ולא רק אכפת לו שבשטיבל שלו כולם יהיו עם גרטל. זה חשוב לו כלל ישראל, חשוב לו שהעם ישראל, שיהיה תשובה בכל העם ישראל, שכל חיילי צה"ל שנמצאים עכשיו בדור, השם ישמור אותם, בין אם דתיים, בין אם לא דתיים, בין אם הם מצביעי כחול לבן, או מצביעי ליכוד, זה בכלל לא משנה. שאדם רוצה שעם ישראל יקום, שכולם יעלו לארץ ישראל, זאת אומרת, אכפת לו להקים שכינתא מאפרא, זה תיקון חצות, תיקון חצות זה האכפתיות שלך מכלל ישראל. זה השאלה. אז זה, יכול, זה לא צריך להיות רק בתיקון חצות, זה כל היום, 24/7 זה צריך להיות. בא לידי ביטוי במיוחד בתיקון חצות. אבל זה כמובן לא בא על חשבון הדברים האחרים שאתה חייב בהם, כמו מה שהזכרנו קודם. כולכם פה עם קטניות. כבוד הרב, אני אשכנזי והמשפחה של אשתי ספרדים, כמעט הכל אצלם עם קטניות, לפעמים אפילו הבשר הגולמי שאנחנו קטניות. מה לעשות? אל תברח. התשובה אתם כבר יודעים, נכון? זה לא מסובך. אתה יכול לאכול הכל חוץ מהקטנית עצמה. את האפונה, גם אם יש לך בצלחת אפונה, זה לא נורא. אם רק אתה יכול לאכול, את האפונה אל תאכל. עוד שאלה באותו תחום, המתארח אצל מי שסובר שזכוכית לא בולעת, והכשיר אתנו לפסח, האם חושים לחמץ, האם חושים לבשר וחלב? לא. שוב אני אומר, אנחנו לכתחילה לא מכשירים זכוכית. הכוונה, לא מכשירים, זה זכוכית שמבשלים בה, דהיינו פיירקס וכדומה. אבל כוסות זכוכית, לכולם מה אפשר להכשיר. צלחות זכוכית, לכולם אפשר להכשיר. אתה לא חייב להכשיר. כי זה לא בלע בכלי ראשון, זה בלע בכלי שני. אז קל להכשיר את זה, כן? אבל יש כאלה שתגיד לי, אם אני אגיד לי אשתי תכשיר כלי זכוכית, תגיד לי, אל תתערב לי במטבח. כן? את לא רוצה, אל תכשיר, תחליפי. כן? אבל ככלל, כוסות זכוכית זה קל להכשיר, שלושה ימים עירוי מכלי, או לשפוך עליהם מים רותחים. סירה זכוכית, הרב אליהו היה אומר לא להכשיר, יש פוסקים שאומרים שכן אפשר להכשיר, למה? כי זה לא בולע. הרב אליהו היה אומר, למה אנחנו מחמירים בכלי זכוכית? כמה סיבות. שולחן ערוך אמר שכלי זכוכית לא בולעים, אבל הוא לא דיבר על כלי זכוכית של ימינו. אני שהייתי ילד זוכר, שהיו שמים קוסטל בכלי זכוכית, הרב ביגון בטח זוכר, כדי לשים עליו מים רותחים, הייתי לשים כפית. למה? אם לא הייתי לשים כפית, האם התפוצץ? הכוס זכוכית לא הייתה מחזיקה מעמד בחום. מים רותחים של 100 מעלות היא לא הייתה מחזיקה מעמד, הייתה מתפוצצת. הייתה שם כפית כדי שיוריד מעט את החום של המים, כדי שלא, והייתה מוזג על הכפית, וגם אז לפעמים היה מתפוצץ. היום אתה שם זכוכית ב-500 מעלות ולא מתפוצצת. למה? כי יש בתוכה מגנזיום, מתכת, בתוך הזכוכית. כן, כך אמר לי הרב שלב,
מירוחם. יש שם מפעל זכוכית, נכון? פניציה. אז הוא אומר, זה הסוד. איך זה עובד? ככה זה עובד. יש מרכיבי מתכת בתוך הזכוכית. מתכת היא בולעת. כן? זה תרכיב שחכמים לא דיברו עליו, ולכן גם השולחן ערוך שאמר שזכוכית לא בולעת, זה לא בזכוכית, זה זכוכית של פעם, לא של ימינו. של ימינו זה זכוכית, קוראים לזה זכוכית, אבל זה אפילו לא קוראים לזה זכוכית, קוראים לזה פיירקס. זה כמו זכוכית, זה לא ממש זכוכית. אז זה משהו אחר לגמרי. לכן הרב אומר, זה אי אפשר להכשיר. אבל אם מישהו יכשיר, האוכל לא נאסר, אתה יכול לאכול טוס, לא אוכל לזה. כן? טוב, אנחנו כבר צריכים לסיים. יש פה עוד שאלה. עוד יוסף חי, פרשת צו, סעיף זין. לא יברך בו נפשת רבות אחרי ירק זה, אפילו אכל מרק כזית, דכיוון דמרון נפטר בברכת בורא פרי אדמה של הירקות, לכן גם מכות נפטרים בברכה האחרונה של המרור לברכת המזון. מה שהוא הזכיר פה, שהרב, שאנחנו אוכלים רק כרפס בהתחלה ומרור בסוף. על הכרפס מברכים בורא פרי אדמה. רק מקפדים לא לאכול שיעור כדי לא לברך על הברכה האחרונה. למה? כי אנחנו רוצים שהברכת הברכת הקדמה של הכרפס תפתור גם את המרור שנאכל בהמשך. כן? ובמילא גם ברכה האחרונה שאוכלים, שמברכים על המרור, תפתור את את הכרפס שאכלנו בהתחלה. האם יהיה מותר לאכול מיני מזונות בשיעור ברכה האחרונה לפני נטילה לסעודה עם לחם שאוכלים בה מיני מזונות? כן, מותר. מותר לאכול מזונות לפני האוכל, לא מדבר על פסח. לפני, זאת אומרת, בשאר ימות השנה, אתה יכול לאכול מזונות, ולערך באחר האחרונה, ואחר כך לנטילה, והמוציא, וזה בסדר, וזה לא ברכה לברכה שנה צריכה. אחיי ורעיי, אני מודה מאוד לרב ביגון, שחושב שאני ממלא מקום אבותיי, הלוואי ואזכה, שאני זוכה לבוא למקום הקדוש הזה והטהור הזה, שהרב אליהו כל כך היה אוהב אותו, כל כך היה אוהב את הרב ביגון, כל כך היה אוהב את כל הצוות של הרבנים פה, כל כך היה אוהב את התלמידים פה, אז גם שחלק מכם התחלפו במשך השנים, האהבה לכל אחד ואחד מכם, אהבת עולם נשארה עד עכשיו. גם אתם צריכים לראות שהרב אליהו כאילו עומד פה, מברך אתכם, נותן לכם כוח ועוצמה ואהבה ושמחה וחיבוק ונשיקה לכל אחד ואחד מכם, השם עליכם תחיו. אמן, חזק וברוך.